ואהלן, שלום, אנחנו בחלק השני של ההדרכה. בעצם איך להשתמש, איך לא בעצם רואים את הבוט, שזה ממש ממש חשוב. הבוט שלנו באמת הכי מומלץ זה ג'רווי, שמתי כאן את הלינק. בעצם בדקתי בעצם חצי שנה האחרונה המון המון סוגים של בוטים, מעל 10, והוא הבוט שבעצם הביא את התוצאות הכי טובות לאורך זמן, הביא את התוצאות הכי בטוחות, לא נחסם לי שם חשבון, לא הייתה איזושהי בעיה לעולם, וגם יש לו הכי הרבה פיצ'רים, שזה אני הולכת להסביר לכם בכל הפרקים הבאים, אבל באמת מה שממש מגניב בו זה החלק הזה שהוא מאוד מאוד בטוח, ובאמת מביא את התוצאות אמיתיות. זהו, אז מאוד מאוד פשוט, קודם כל בשביל להשתמש בבוט, יש כאן דברים שאתם צריכים. אם יש לכם מערכת של Windows, אתם יכולים להשתמש במחשב שלכם, רק צריך שהוא יהיה זמין 24/7. אם יש לכם מערכת אחרת, מחשב של Apple, Linux, משנה מה, אז אתם צריכים VPS. או לחלופין, אם אין לכם מחשב שיכול לעבוד 24/7, אתם עדיין צריכים VPS. עכשיו אנחנו בודקים VPS חדש, ניסינו כמה VPSים שונים, ואני אתקן פה את ה-VPS אחרי שאני אנסה אותו במשך תקופה יותר ארוכה, בשביל באמת להמליץ עליו, אם הוא יהיה טוב, מספיק. יש המון המון סוגים של VPS בישראל ובחול, אבל בקרוב יהיה פה את הלינק ל-VPS המומלץ, אחרי שנוודא שהוא באמת איכותי. זהו, ומעבר לזה, בשביל להוריד את התוכנה, אז אנחנו נכנסים כאן לינק להורדה, לוחצים על זה. זו התוכנה, קוראים לה ג'רווי, אתם יכולים גם לקרוא עליה קצת פרטים. אוקיי? אתם לוחצים כאן על Get Started, או Try Jarvi for Free, יש לכם 5 ימים בחינם. אוקיי, עכשיו יש פה כמה סוגים של חשבונות. יש פה חשבון של חשבון התחלתי, שבעצם נותן לכם עד 10 חשבונות של סושיאל, אוקיי, בתמיכה. זה התכס, מה שבאמת מעניין פה, וזה ב-$20 לחודש, אוקיי? ויש פה חשבון יותר רציני עם 70 חשבונות סושיאל, או 150, שזה יותר רלוונטי לסוכנויות, אוקיי? ושימו לב שכאן, גם בכל אחד מהם, אם אתם רוצים שג'רווי תעבוד בכמה מחשבים, או ש... כן, אם אתם מגיעים בפנים את המחשב שלכם, אתם פשוט תעבוד בכמה מחשבים, אז צריך לשלם אקסטרה כסף, זה עוד איזה $10 בשביל זה תעבוד בכמה מחשבים, אלא אם כן יש לכם את ה-VPS, ואז עם VPS, בעצם כל אחד יכול להתחבר לשרת מכל מקום בעולם, שזה סופר נוח. עם זאת, אתם לוחצים כאן, ה-Start Free Trailer, אתם שמים כאן את הפרטים שלכם, את המייל ואת המייל, אוקיי? זה כמו שאתם רואים, לא יקחו מכם כאן אפילו אשראי. זה סופר סופר פשוט. נשים שנייה סתם כתובת מייל שעדיין לא שמתי. אוקיי. סבבה. סופר סופר פשוט. גם אגב ההתקנה היא מאוד מאוד פשוטה, מאוד מהירה. אוקיי. אפשר קודם כל... חשוב לשמור כאן את הסיסמה הזו שמופיעה לכם, תשמרו אותה, כן? כאן יש לכם כל מיני הדרכות וכל מיני דברים שממליצים עליהם, בגדול בקורס אני מרכז לכם את הכל, אבל גם אפשר להסתכל כמה הדרכות. זהו, אני כאן נוריד עכשיו את התוכנה עצמה. אוקיי, הכי נוח זה פשוט direct download. אני כאן מורידה את זה, אצלי כבר התוכנה המחשב עובדת. ואני אראה לכם עכשיו איך מתקינים אותה. זה ממש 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 פשוט. בוא נראה. אוקיי. טיפה איתי האינטרנט שלי היום, אז אולי אקח את זה בזמן. בינתיים מה שאני אראה לכם... רגע, אני חושב שיש כאן את הסרטונים הקצרים האלה של ההדרכה. בואו נראה. יש מאוד מאוד פשוטה. כן, ג'רווי אינסטליישן. אז אחרי ש... זה היה עמוד הראשון. פשוט אני לוחצת כאן על המשך. אחרי שאני מורידה לתוכנה, אני אכין כזה אייקון של ג'רווי בדסקטופ. אני פותחת את זה. אני עושה פשוט נקסט. אני מאשרת תנאי שימוש. אין פה משהו יותר מיוחד. מתקינה את זה איפה שבא לכם המחשב. זהו, ברגע שמסתיים את ההתקנה, אתם מפעילים את התוכנה, ואז אני מסבירה לכם בחלק השני, באמת, איך לחבר את החשבון שלכם, ואיזה דברים מגניבים אפשר לעשות, והמון המון. אז זהו, זה בגדול החלק הראשון. שימו לב שאתם מורידים את זה מהלינק הזה,
זה הלינק שלנו, זה נכון גם לכם שלהם בחינם. זהו, ומילה אחרונה שאני אגיד רק לגבי הנזק של הפרופיל והבוט, יש כל מיני מיתוסים על זה וכל מיני דברים, שהבוט יכול להרוס את הפרופיל וזה יכול לפגוע בחשיפות וכל מיני דברים. אני יכולה להגיד שהניסיון שלי בחצי שנה האחרונה זה לא קרה לי אפילו לא פעם אחת, בטח לא עם ג'רווי, אבל כן, אינסטגרם לא תומכת בזה, כי אינסטגרם הרי רוצה שתהיו אתם ושהמשתמשים יהיו באינסטגרם באמת לבוא שם כמה שיותר זמן, שזה יהיה כמה שיותר אמיתי. היא לא רוצה שאנשים, היא לא רוצה שאתם תעשו דברים אוטומטיים, היא רוצה שאתם תהיו באינסטגרם ואתם תעשו את הכל. זה הסיבה האמיתית, אוקיי? ובגדול אין שום, אם אתם פועלים לפי ההוראות שכאן אני מסבירה בכל ההדרכות, אין שום סיבה שיקרה איזשהו נזק, אבל במידה ואתם עושים משהו שלא נכון, במידה ואתם מתחילים מרמה אחרת, במידה ואתם מבצעים את הדברים לא בצורה נכונה, אז כן יכול לקרות, אוקיי? וחשוב לי להגיד שכל הנזק שאיכשהו יגרם, זה לא באחריות שלי, באחריות חשדניסטים. אני בעצם אתן לכם כאן את כל הכלים, את כל הידע, מה לעשות עם זה אתם בוחרים, ואם תגיעו למצב שאתם צריכים בזה עזרה, אז יש גם את הקבוצה תמיכה, אוקיי? שכאן שמנו את הלינק שלה, אתם יכולים להיכנס, להצטרף בחופשי, המון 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 עדכונים חדשים, אוקיי? ואם אתם תרצו שאנחנו נעשה את הכל בשבילכם, זה גם אופציה, אנחנו נדבר על זה בסוף, אפשר להתמודד פה לאתר. זהו, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה, השקעתי בזה המון, אני מקווה שתאהבו את הדברים, וזהו, תודה רבה, ביי ביי.